אגדה לילית, בית אחד, שני חלקים, חלק א' בכיוון ההתקדמות, צ'ה צ'ה צ'ה, ימין צ'ה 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 שמאל, פנים למרכז על שניים לאחור, משקל, משקל, ציר, סיכול, משקל, עלה, סכל, תח לפנים, עלה, לאחור, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, מההתחלה. צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה. שתיים, שלוש, ארבע, סיר, אני לא מרכז. עלה, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, עלה, לאחור. וצ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. החלק הזה חוזר שלוש פעמים. החלק השני. פנים למרכז, אחת, דרוך, אחת, דרוך, לאחור, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. שימו לב, אני מראה שוב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, זה חוזר על עצמו בדיוק אותו דבר, פשוט פונים חצי סיבוב שמאלה, הצעד האחרון, ובדיוק אותו דבר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיום, לפנים, למרכז סיכול, סיבוב החוצה, לאחור, סגירה, הושטת הידיים, יש לנו עוד קטע מעבר בין שתי הפעמים, 1, 2, 3, 4, סיבוב, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, סיבוב, וכל הריקוד מההתחלה, בצ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה.